סייעתא דשמיא, יום רביעי, פרשת תצווה. ושתי ישר שרות זוב, תוהו ירמיק בו לא יסתעשה או יסו מעשה, אבו יס, ונוסתו אס שר שרו יסו, אבו יסו יס על המשבצו יס, ותרתן תיקין דאב דחי, מתחמן תא עבד יתון, עובד גדילו, ותיתן יתיקה יאו גדילתה על מרמצתה. רשי, שרשרות זהב, שלשלאות, מגבלות, לסוף גבול החושן, תעשה אותם. מעשה אבות, מעשה קליעת חוטין, ולא מעשה נקבים וכפלים כאותן שעושים לבורות, אלא כאותן שעושים לארדסקאות שקוראים, טוב. ונתתה את שרשרות של אבותות העשויות מעשה אבות על המשבצות הללו, ולא זהו מקום צוואת עשייתן של שרשרות, ולא צוואת קביעותן. ואין תעשה האמור כאן לשון ציווי, ואין ונתתה האמור כאן לשון ציווי, אלא מה? אלא לשון עתיד, אתה תיתן, אתה תעשה. כי בפרשת החוי שנחוזר ומצווהו על עשייתן ועל קביעותן, ולא נכתב כאן, אלא להודיעך מקצת צורך המשבצות שציווה לעשות עם האפוד, וכתב לך זאת, לומר לך, המשבצות הללו יוזקקו לך לכשתעשה שרשרות מגבלות על החושן, תתנם על המשבצות הללו. ועושי סוחוי של משפוט, מעשה חוי שב כמעשה איפוד, תעשנו זוהוב תחילס וארגומון וסוילה שוני ושש מושזור, תעשה אוי סוי, ותעבד חושן דינה עובד אמן, כעובד אפוד התעבדיני, תעבטיך לה והרגבן העוצבה זה אוי ריובות שזיר תעבד יתי. חוי של משפוט, אומר רשי, מה חוי של משפוט, מה קשור אחד לשני? שמחפר על קלקול הדין, חוי של משפט. הוא מחפר על קלקול הדין. דבר אחר, משפט שמברר דבריו והבטחתו אמת. שמה שהאורים ותומים אומרים, זה ודאי אמת. שהמשפט משמש ג' לשונות. דברי טענות בעלי הדין, וגמר הדין, ועונש הדין. עם עונש מיטה, עם עונש מכות, עם עונש ממון. וזה משמש לשון בירור דברים שמפרש ומברר דבריו. כמעשה אפוד, מעשה חושב ומחמשת מינין. רובוע יהיה כפול זרס אורקוי וזרס רוחבוי, מרבה יהיה עיף זרת אורקי וזרת אבטאי, זרת אורקו וזרת רוחבו, כפול ומוטל לו לפניו כנגד ליבו, שנאמר והיו על לב הארון. זאת אומרת, החוישן הזה היה מקופל לשתיים, והיה מונח פה. ומוטל לו לפניו כנגד ליבו, שנאמר והיו על לב הארון, תלוי בכתפות האפוד, כמו שאמרנו, מפה לפה זה תלוי, זה למדנו לפני יומיים, בכתפות האפוד הבאות מאחוריו על כתפיו ונקפלות ויורדות לפניו מעט, והחושן תלוי בהן בשרשרות וטבעות כמו שמפורש בעניין. ומילי סובוי מילו אס אבן ארבע אוטורים, אובן טור אוידם פתדו ובורקס הטור הו אחד, ותשלם בי השלמות אבנה ארבעה סדרין, אבן אבן טבה סדרה קדמה סם כאן ירקה וברקן סדרה חד. רשי, ומילייתה בו על שם שהאבנים ממולאות גומות, ממלאות גומות המשבצות המתוקנות להן, קורא אותן בלשון מילואים, כי הם ממלאים את המשבצות. קודם עשו להם הכנה כזה בור, ואז שמים את האבן, ממילא זה נקרא מילואים. והטור השני נויפך ספיר ויוהלוים, וסדרת עניינה איזמר גדין ושבזיז וסיב הלום, והטור השלישי לשם שבוי ואחלומו, וסדרת תליטה קנקירי תרקיה ואין עגלה. נביאים, יחזקאל מ"ג חפי עד חפז וחפד א' עד ג', שבעת ימים תעשה שעיר חטאת ליום ופרך בן בקר ועיל מן הצון תמימים יעשו, שב היום מנתה בצפירה דחטאת ליומה ותור בר תורי ודחר מן אנש לימון יעבדון, כן? זה חנוכת המזבח. שבעת ימים יחפרו את המזבח ותיארו אותו ומילאו ידיו. שב היום יניחפרון על מדבך ויית קונייתי ויקריבון קורבני. ויחלו את הימים. והיה ביום השמיני והלאה יעשו הכהנים על המזבח את עולותיכם ואת שלמיכם ורציתי אתכם. ורציתי אתכם, נאום אדוני אלוהים, וישלמון ית יומה יביאי ביומה תמינאה ולהלאה, מכאן ולהבא, יעבדון כאן, יעלמד בחיית הלבטחון, וית נכסת קודשי חון, ויתקבלון קורבני חון ברעבה, אומר אדוני אלוהים.
וישב אותי דרך שער המקדש החיצון הפונה קדים, והוא סגור. ואת הביתי אורח תרא מקדשא בראה דפתיח למדינך, והוא אחיד. אז כאן אנחנו מתחילים פרק חדש, שהקדוש ברוך הוא לוקח, אנחנו בעצם חזרנו, זה אחורה, כי כאן פרק מ"ג, ועכשיו אנחנו עברנו לפרק כ"ד. המלאך המדבר עם הנביא, החזירה לי דרך שער המזרחי של היכל החיצוני לקודש הקודשים, והוא סגור. ויאמר אליי אדוני, השער הזה סגור יהיה, לא ייפתח, ואיש לא יבוא בו, כי אדוני אלוהי ישראל בא בו, והיה סגור. ואמר אדוני לי, תרע עדיין אחיד יהי, ולה יתפתח, ואנש, לה יעול בי, הרי אדוני אלעדי ישראל, יתגילי אלוהי, ויהי אחיד. כאן מדובר, הרי בשער הזה כן נכנסו אנשים, אלא שהיו שני פשפשים לשער הזה. פשפשים הכוונה פתח קטן. אחד מהם לא פותחים. שמה, כביכול, השם השכינה נכנסת. וכאן הוא מסביר בהסבר, ואמר אליי הקדוש ברוך הוא, הפשפש הדרומי של ההיכל יהיה סגור ולא ייפתח, ולא ייכנס בו אדם כלל. רק הקדוש ברוך הוא ייכנס בו. השכינה. את הנשיא, נשיא הוא, את הנשיא, נשיא הוא, יישב בו לאכול לחם לפני אדוני, מדרך אולם השער יבוא ומדרכו יצא. הוא לא נכנס דרך הפתח של הפשפש הזה, הוא נכנס דרך השער הרגיל, נכנס לנפח של הפתח הזה, שם הוא אוכל. אבל הדלת לא נפתחת לעולם. לרבה יהי רבה הוא, יטיב בי למי חלך מקדם אדוני מאורך ולאימה, דתראה, מאורך ולימד את הר היעול, ומאורכי איפוק. הוא יישב בו לאכול לחם בתוך חללו. מדרך אולם השער מזרחי ייכנס לעזרה וכן יצא. הדלת עצמה לא תיפתח, רק השכינה נכנסת דרך שם. כסובים משלי פרק י' ח' פסוקים ת' עד י' ד'. גם מתרפא במלאכתו, אך הוא לבעל משחית. גם מתרפא במלאכתו אך הוא לבעל משחית. זה ידוע שלא צריך לעשות רע. מספיק שלא עושים טוב. אדם שלא עולה הוא יורד. אתה לא צריך לעשות, ללמוד בבית ספר לבעל היווירה. מספיק שאתה לא לומד בישיבה. אין דבר כזה שאתה נשאר באמצע. ממילא גם מתרפא במלאכתו אך הוא לבעל משחית. ואף דמתרפא בעבידת החברה הוא לגברה מחבלנה. רשי, מתרפא במלאכתו פורש מן התורה. אך הוא לבעל משחית לשטן. אתה לא צריך ללכת ללמוד אצל השטן. מספיק שאתה לא לומד אצל היצר הטוב. מגדל עוז, שם אדוני, בו ירוץ צדיק ונשגב. מגדלה דאושנה שמי דה אלה, ובי נרהת צדיקה וניטרים בי. הוא מסביר כאן בביאור, שם השם הוא המגדל חוזקו של הצדיק. בשמו ירוץ והתחזק. זאת אומרת, אצל דוד המלך כתוב שהוא היה בעיר ציקלג, באו הפלישתים ושרפו את העיר, אז האנשים של דוד כעסו עליו. כתוב והתחזק דוד בהשם אלוקיו. במה הוא התחזק? בזה שהשם הוא אלוקיו. אז כך, מגדל עוז שם השם לצדיק, במה הוא אוכל? בשם השם. בו ירוץ צדיק ונשגב, הון עשיר קריית עוזו וכחומה נשגבה במסקיתו. מז לידעתירה קירית הדרושני, וחשורה ירום משרי, משרי. הוא מסביר כאן, העושר הוא חוזקו ומבטחו של העשיר. הון עשיר, קריית עוזו, זה העושר, זה מה יש לו, בזה הוא אוחז. אבל מה? הוא כחומה נשגבה במסקיתו. העושר הזה בשבילו זה כמו חומה נשגבה, ויש לו שם הכל, בסדר, הוא מסודר. לפני שבר יגבל לב איש, ולפני כבוד ענווה. קדם תברה יתרומם ליבי דגברה, וקדם יקר אין ותנותה. הגאווה וגובה הלב תביא את האדם למשבר. כבר למדנו, לפני שבר גאון. אדם מתגאה, זה בא אחרי זה יבוא השבר שלו. אז, והענווה והשפלות עד רבה היא מביאה את הכבוד. מיישיב דבר בטרם ישמע, איוולת היא לו, וכלימה. מחזיר פתגמה עד לשמע, שתיות אלה, לי ובהתתה. אדם שעוד לא שמעת שלה, הוא כבר עונה, הוא מבין יותר מהר מכולם. זה חבל, בסוף יהיה בזיונות מזה. איוולת לו, וכלימה. רוח איש יחלקל מחלהו, ורוח נחאה מי ישענה, רוחי דגברה תסובר קורני, ורוח המחיכתה
מן נטעיני, זאת אומרת, רוח הגיבור, רוח איש, גבר המקבל עליו הכל בשמחה, אומר רשי, זה יחלקל, יסבול, ואין כוחו שר מעליו. זה תמיד החזל אומרים, הרי, אם כמו קנה במים, הוא הולך ימינה, שמאלה, הוא לא נשבר, אם הוא ארז, הוא ישבר. ככה גם פה, רוח איש יחלקל מחלהו, אדם שלא נשבר, אדם ששמח, מקבל את הדברים, הוא ממשיך לרוץ עם זה, לזרום עם זה, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא מקבל את זה. זה אדם שהוא בסוף יהיה בריא. למה? הוא לא נשבר. הקדוש ברוך הוא ייתן לו את הכוח לעמוד. אבל אם רוח נחאה, אם האדם מסתובב עם מצב רוח באדמה, זה לבד מביא את המחלות. זה לבד. משנה, מסכת בו ומציע פרק י', הבית והעלייה של שניים שנפלו. זה מדובר שני אנשים, אחד קנה קומה ראשונה, אחד קנה קומה שנייה, עכשיו הבניין התמוטט. אז קודם כל, יש לנו כאן שאלה למי שייכים האבנים. שניהם חולקים בעצים ובאבנים ובאפר. עכשיו, יש כאן שאלה, למה הוא ייקח חצי? אני מכיר, זה אבן שלי. אם זה שלך, תיקח את זה. ואיך אנחנו נדע אם אנחנו לא יודעים? התשובה היא, רואים אילו האבנים הראויות להשתבר. אם הבניין שקע, אז התחתונות יישברו יותר. אם הבניין נפל הצידה, העליונות נפלו מגובה, הם יישברו יותר. אז רואים אילו האבנים הראויות להשתבר. אם היה אחד מהן מכיר מקצת אבניו, בסדר גמור, נוטלן, ועולות לו מן החשבון של החצי חצי. משנה ב', הבית והעלייה של שניים, כאן מדובר שזה לא של שניים, אלא אחד, הוא בעצם יש לו את שתי הקומות, והוא הזכיר את הקומה העליונה. ועכשיו זה נשבר, נפחתה העלייה, הבית שקע, ועכשיו, או שלא הבית שקע, נפחתה העלייה, ואין שם, הרב אומר ככה, ונפחתה העלייה בארבעה תפחים על ארבעה תפחים. דהשת, אם בא להשתמש בעליה, צריך שתהשתמש חציו למעלה וחציו למטה. יש עלייה, ארבעה תפחים נשברו הרצפה הזו. אומר, שמע, נתת לי מקום, אז אני אשתמש עכשיו אצלך למטה. ואין בעל הבית רוצה לתקן, הרי בעל העלייה יורד ודר למטה. עד שיתקן לו את העלייה, פשוט. רבי יוסי אומר, התחתון נותן את התקרה, והעליון את המעזיבה. מה זה התקרה ומה זה המעזיבה? התקרה זה הדברים ש... זה הדבר, אתה מבין? זה לא משהו שאתה רוצה אפשר בלי זה. זה הדבר, אתה צריך לשים פה קורות, לעשות רצפה. מה זה מעזיבה? זה הטיח. בלי טיח אפשר לחיות. אז ממילא המזכיר לא חייב את זה לסוחר. אומר הרב, הרי בעל העלייה... כן, רק שנייה. מעזיבה, אומר הרב, טיח של טיץ' נותנים על התקרה. זה הכל. הבית, משנה ג', הבית ועלייה של שניים שנפלו, עכשיו זה באמת שני בעלי בתים, זה שייך לו למעלה וזה שייך לו למטה. אומר בעל העלייה לבעל הבית לבנות, והוא אינו רוצה לבנות. הרי בעל העלייה בונה את הבית ודר בתוכו עד שייתן לו את יציאותיו. רבי יהודה אומר, אף זה דר בתוך של חברו, וצריך לעלות לו שכר, מה זאת אומרת? אלא בעל העלייה בונה את שניהם, את הבית ואת העלייה. הוא מקרא את העלייה, הכל. כשהכל מוכן, יושב בבית ולא בעלייה, עד שייתן לו את יציאות האב. משנה ד' וכן בית הבד. בית הבד זה מקום שעושים שמן, זה היה בתוך מערה כזאת, ועל המערה יש מישהו שזורע. אז הוא בנוי בסלע, וגינה אחת על גביו, ונפחת. נשבר התקרה של הבית הבד הזה. הרי בעל הגינה יורד וזורע למטה בתוך בית הבד, עד שיעשה לבית בדו כיפין. הכותל והאילן שנפלו לרשות הרבים והזיקו, הדין הוא שפטור מלשלם, אבל זה כמובן בתנאי שהוא אנוס. עכשיו, נתנו לו זמן לקוץ את האילן ולסתור את הבית, לסתור את הכותל ונפלו בתוך הזמן, פטור מלשלם. אבל אם זה לאחר הזמן, חייב. למה לא פינית? אמרו לך מראש, זה בעיה. משנה, מי שהיה כותלו סמוך לגינת חבירו ונפל. אמר לו, פני אבניך, בבקשה. זה שלך, קח את זה מפה. ואומר לו, הגיעוך. מתנה, בשלך. אומר לו, כן? אין בעיה, אני לוקח. אין שומעים לו. קודם כל, הוא לא יכול להגיד, זה האבנים שלך. אבל אם הוא אמר, בסדר, אני לוקח, מי שקיבל עליו, אמר לו, היי לך את יציאותיך. עכשיו,
בא לכותל, אומר לו, רגע, רגע, לא, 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 אני בעצם אני רוצה את זה. נגמר הסיפור, אין דבר כזה. אמר לו, הילך את יציאותיך ואני את עולת שלי, אין שומעים לו. הסוחר את הפועל לעשות עמו בתבן ובקש, ואמר לו, תן לי שכרי. אומר הפועל, נו, מה עם המשכורת? ואמר לו, תול מה שעשית בשכרך, בסדר, זה הקש, זה המשכורת. לכאורה, מה הבעיה? הרי אדם יכול לשלם, אדם יכול לשלם שווה כסף, לא? מה הבעיה? אומרת המשנה, אין שומעים לו. אין שומעים לו, אומר הרב, למה? אף על גב דה בכל דוכתה, איתלן שווה כסף ככסף, תמיד אנחנו יודעים ששווה כסף זה בסדר גמור. אבל גבי שכיר אינו כן, דה לא תלין פעולת שכיר כתיב, עמי דה אתני בהדי, משמע. לא, התנית איתו שתשלם לו כסף, תשלם לו כסף, אחרת אתה עובר על בעל תלין. אבל, מה הדין עם השכיר? אמר, אתה יודע מה? בסדר, אני לוקח את זה. מי שקיבל עליו ואמר לו, הילך שכרך ואני את עולת שלי, אין שומעים לו. עכשיו פתאום בעל הבית מתחרט, לא, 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 בעצם ניתן לך כסף, אין דבר כזה. אתה לא יכול לעשות צחוק מבן אדם. המוציא זבל לרשות הרבים, המוציא מוציא, והמזבל מזבל. כאן מדברים על זה שבן אדם רוצה להשתמש ברשות הרבים, אני בונה בית, ויש לי עכשיו זבל להוציא, אני רוצה להוציא את הזבל. ביום שאוספים אתה תוציא, שעה לפני שעובר האוטו זבל, לא, אתה יכול, לא יכול להשאיר את זה פה שלושה ימים. המוציא זבל לרשות הרבים, המוציא מוציא, בתנאי שהמזבל מזבל מיד. אין שורים טיט ברשות הרבים, ואין לובנים לבינים, רשות הרבים זה רשות הרבים, זה לא שלך. אתה לא יכול להשתמש בזה. אבל גובלין טיט ברשות הרבים, זה כן, הוא יכול לעשות את ה... אבל לא לבינים. למה? כי מה שעושים טיט, הרי הוא עושה ומיד שם את זה, זה בסדר, אתה יכול להשתמש. לעכשיו אתה יכול. אתה לא יכול לעשות פה מפעל. שאתה עושה עכשיו פה לבינים ואיזה יישאר שבוע עד שיתייבש, לא, אין דבר כזה. אתה רוצה לעשות מלט, תעשה, קח את זה מיד. אתה רוצה להשתמש, אין דבר, זה אסור. המביא אבנים מביא והבונה בונה. סליחה, הבונה ברשות הרבים, המביא אבנים מביא והבונה בונה. שוב פעם אותו הדבר, המסעית הביא את הלבינים, בתנאי שבאותו יום אתה בונה את זה, מיד. אתה לא יכול לעשות מחסן מרשות הרבים. ואם יזיק, משלם מה שיזיק. זאת אומרת, גם אחרי שהתירו לך להשתמש במה שמותר, אבל אם אתה עשית נזקים, אתה צריך לשלם. רבן שמעון בן גמליאל אומר, אף מתקנו את מלאכתו לפני 30 יום. זאת אומרת, רבן שמעון בן גמליאל סובר שכן מותר להשתמש ברחוב במשך 30 יום, אבל אין הלכה כדעתו. משנה ו' שתי גינות זו על גב זו והירק בינתיים. יש לנו גינה... נמצאת פה, והגינה פה. עכשיו, פה בקיר גדל ירק. מה הדין? רבי מאיר אומר, זה שייך לעליון. רבי יהודה אומר, של התחתון. אומר רבי מאיר, אם ירצה העליון לקח את אפרו, אין כאן ירק. אמר רבי יהודה, אז מה? אם ירצה התחתון למלות את גינתו ולהגביה אותה, אין כאן ירק. אמר רבי מאיר, מאחר ששניהם יכולים למחות זה על זה, זה יכול לקחת את האפר וזה יכול להגביה, אז ממילא בוא נעשה ככה, רואים מאיכן ירק זה חי. מה איפה הוא חי? מהאדמה של העליון, לכן זה שייך לעליון. אמר רבי שמעון, כל שהעליון יכול לפשוט את ידו וליטול, מי למעלה הוא מוריד את היד ומוציא את זה, אז זה שייך לו, הרי הוא שלו. והשאר של התחתון. גמרא מסכת בו ומציא דף קוף זין עמוד ב', אומר רבי חנינה, הכל בידי שומיים חוץ מצינים פחים, שנאמר, צינים פחים בדרך עיקש, אמר נפשו ירחק מהם. מה זה צינים פחים? אומר רשי, קור הנופח, ולאו היינו רוח. אלא קור, כשקר, צריכים ללבש סוודר, זה לא בידי שומיים, תלבש סוודר. וכשחם, אז אל תסתובב בשמש, אתה הולך בשמש, קח איתך מים. זה הדברים שאתה צריך לעשות, זה לא בידי שומיים, זה בידיים שלך. יש כאלה ששואלים, בגמרא במסכת ברכות כתוב, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. ופה כתוב, חוץ מצינים פחים. נו, אז מה, חוץ מזה, חוץ מזה, חוץ מזה, מה? ואומרים על דרך דרוש. אולי לפני כן נזכיר מאמרה יפה של האדמו"ר מוויז'ניץ שליטה, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. הוא אומר, כתוב, כל חמירה וחמיה דאיקה ברשותי, דחזיתי ודלא חזיתי, דביארתי ודלא ביארתי. הרי זה כתוב בכל הספרים שחמץ זה משל על היצר הרע, על העבירות. בא יהודי אומר, כל חמירה וחמיה דאיקה ברשותי, יש לי עבירות.
היי, מאיפה יש לך עבירות? ריבי נשלב, יהודי, מאיפה יש לך עבירות? התשובה היא, דחזיתי ודלא חזיתי. איפה שלא הייתי צריך להסתכל, הסתכלתי. ואיפה שהייתי צריך להסתכל בגמרא, שם לא הסתכלתי. דחזיתי ודלא חזיתי. דביארתי ודלא ביארתי. איפה שהייתי אמור להיות חם, בתפילה, בלימוד, שם הייתי קר כמו קרח. איפה שהייתי אמור להיות קר, אוי, שם הייתי חם. דביארתי ודלא ביארתי. באו חזל ואמרו, אתה שומע, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. יראת שמיים זה בידיים שלך. ובמה זה אומר? זה אומר שחוץ מצינים פחים. מה זה צינים פחים? קור וחום. שאתה תהיה קר באיפה שצריך להיות קר, ושתהיה חם איפה שצריך להיות חם. זה חוץ מיראת שמיים. זה הכל בידיים שלך. רבי יוסי בר חנינא אמר, זו צועה, דאמר אמר, צועת החותם וצועת האוזן, רובן קשה ומיעוטן יפה. זה הכוונה, חוץ מצינים פחים, זה בידי שמיים. וצועת האוזן רובה קשה ומיעוטן, סליחה, חזרתי אחורה שורה. רבי אלעזר אמר, זו מרה. מה זה מרה? מרה, יש בגוף מרה. תניא נמי אחי, מחלה זו מרה. ולמה נקרא שמה מחלה? שהיא מחלה כל גופו של אדם. אומר רשי, זו מרה שהמרירות שבה גדולה ונובעת ומתפשטת בגידין ובעצמות. דבר אחר, מחלה, למה המרה נקראת מחלה? ש83 חלאים תלויים במרה, וזה כמניין מחלה, וכולן בגימטריה של מחלה, וכולן פת שחרית במלח וכיתון של מים מבטלתן. תנו רבונון, 13 דברים נאמרו בפת שחרית. א', מצלת מן החמה, ב', ומן הצינה, ג', ומן הזיקין, ד', ומן המזיקין. הוא מחכימת פתי וזוכה בדין ללמוד תורה וללמד, ודבריו נשמעים, ותלמודו מתקיים בידו, ואין בשרו מעלה הבל, ונזקק לאשתו, ואינו מתאבה לאישה אחרת, והורג את קינה שבבני מאיים, ויש אומרים, אף מוציא את הקינה ומכניס את האהבה. יש כאלה שאומרים, כתוב, לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם עד עולם, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אז זה הבעיה, הרבה יותר גרוע. הם הכתיעו את בני ישראל אל בנות מדיין. התשובה היא, ואיך הם הצליחו להכתיע אותם? הרי כתוב שמי שאוכל פת שחרית, אז הוא נזקק לאשתו ואינו מתאבה לאישה אחרת. התשובה היא, זהו זה. אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. הם לא נתנו פס שחריס, ממילא הצליחו להכתיע את בני ישראל אל בנות מדיין. אומר לי רבא לרוב וברמרי, מינה מילתא דאמרין, שישית אין ריאות היראות ולא מתו לגברא דמצפרא כרך. 60 רצים ירוצו ולא ישיגו את מי שאוכל פת שחרית. ואמרי רבו, לא נשכם ואכול בקיץ מפני החמה ובחורף מפני הצינה. מאיפה זה? אומר לי דכתיב, לא ירעבו ולא יצמאו ולא יקם שרב השמש. לא יקם שרב השמש, כיוון דלא ירעבו ולא יצמאו. זה המקור למה שאומרים חז"ל. אומר לי, את אמרת לי מאתם, ואנה אמין עליך מאחה. אני אביא לך פסוק אחר על אותו הרעיון. שמה? כתוב, עבדתם את השם אלוקיכם וברכת לחמך ואת מימך. ועבדתם את השם אלוקיכם, זו קריאת שמע ותפילה. וברכת לחמך ואת מימך, זו פת במלח וכיתון של מים. מכאן ואילך, ועשירותי מחלה מקרבך. אז חשוב מאוד פת שחרית. זוהר פרשת תצווה, דף קוף פי בית עמוד בית, רוגזי דרבונון במילי דאורייטה. רוגזי דרבונון למאה ויקרא לאורייטה. עד עכשיו דיברנו כמה זה חמור לכעוס. עכשיו בא הזוהר ואומר, תדע לך שהחכמים כועסים, מאיפה זה בא להם? מן התורה ומה... רוגזי דרבונון במילי דאורייטה, ורוגזי דרבונון למאה ויקרא לאורייטה. כדי לתת יקר לתורה. וכולה לפולחן הדקות שבריחו הוא אבי. הכל הכעס הזה זה הכל בשביל כבוד השם. לכך נאמר, כי השם אלוקיך אש אוכלה הוא אל קנה. אבל היא במילין אחרנין, אם כועסים על דברים אחרים, לאו פולחן הדקות שבריך הוא הוואי. בגין דבכל חטאים דקעבית ברנש, לאו אי הוא עבודה זרה ממש כהי, ואסיר לקרבה בעדי דהי. בגלל שכל החטאים שעושה האדם, זה לא ממש עבודה זרה, אבל זה החטא הזה של כעס, זה עבודה זרה. והיא תאימה לשייטה אבי דאובר והדר ההדר. כן? אולי רק באותו זמן שהוא כועס, אז זה עבודה זרה, אבל אחר כך הנשמה חוזרת אליו. הוא אומר, לא, לאו אחי. דקיימן דייקר קדושה דנפשי מיני ומאתרי, וההוא אל זר מקפח, ההוא אתר. אתה מבין? מיד שנעקרה קדושת נפשו ממנו וממקומו, ואותו אל זר עושק ומחזיק באותו מקום.
התקף בי ולשב יקלי, אחר כך הוא מחזיק את זה חזק אותו האיסור, ולא נותן לזה לחזור לנשמה למקום שלה. בר קד אית דקי ברנש מכל וחול, ואקר לי להלמין. חוץ מאם אדם מתאר את עצמו מכל וחול, ואז הוא חוזר למצב שלו הקודם, ולבת הרשתד אלי בדית קדשה, ולהמשך הקדושה עלי, כדי נולבי ויתקדש. אם הוא יעשה כל כך הרבה מאמצים, אז אולי זה יחזור. אומר לי רבי יויסי, התקדש ממש. אומר לי רבי יויסי, הוא אומר, מה, אם הוא עושה תשובה, אז למה שלא יחזור? הכל בסדר. אומר לי, תוך חזי. בשעית הדעי הוא עקר קדושה דנפשי, בשעה שאדם כעס, ועקר את הקדושה מעצמו, ושריה באתרי ההוא אל זר דעית קריתמה, נהיה במקומו שם אל זר, יסתעב ברנש, הוא נטמע, וסייב למן דקריב בעדי, והוא מתמא את מי שמתקרב אליו. והיא קדושה ארקת מיני, והקדושה עזבה אותו. וכיוון דארקת מיני זינח עד כמד יעביד ברנש, עוד לה תיב טוב להתראה. כמה שהוא יעשה לא יעזור שזה יחזור. אומר לי, אחי, כמה מסעבי נינון דמדקען? נו, אז מה? אתה יודע מה? הוא נטמא. אז מה? כמה עבירות בן אדם עושה והוא נטער? עושים תשובה ונטערים. אומר לי, שייני מסעבו אחד, אלו יחי למעבד יתיר. שם זה בעבירות אחרות זה משהו אחר. אבל דה שניה מכולה, הכעס זה יותר חמור מהכל. למה? לכל גוף הסייב מגו ומבר, הכל נטמע, כל הגוף, מבחוץ ומבפנים. ונפשה וכולה מסעיב, והנפש, הכל נטמע. ושאר מסעבו דה אלמה להביאו אל הגוף הלבר בלחודוי. כל העבירות שבעולם, הגוף נטמע, לא הנשמה. ובגין כך כתיב חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו דאחלף קדושה דמרי בגין אפו דדאי ומסעבו דמסעיב כולה. לכן העניין הזה של הכעס הוא כל כך חמור, מתאמת את הנשמה עצמה וחמור מאוד. מה כתוב שם? חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשב הוא. במה זה עבודה זרה, ודאי נחשב הוא. פשוט נחשב אבוי דזורי עכשיו, תוך חזי. היי איהו רוגזה דאיהו אבוי דזורי, סיטרא אחא כמאן דאמרן, דבאי ברנש להסתמרא מיניהו לתפרשה מאלוהי. ועל דא כתיב אלוהים מסכה לא תעשה לך, לך בגין להבאה שגרמך, אל תעשה את עצמך עבודה זרה, לטמא את עצמך שאתה תהיה עבודה זרה. וכתיב בתרי, את חג המצות תשמור. תשמור דסיטרא דקדושה, דבאי ברנש לנטרא לי ולא יחלף לי בגין סיטרא אחרא. אתה צריך לשמור על הקדושה שלך ואל תחליף את זה עם עבודה זרה. הלכה פסוקה, רמב"ם הלכות קריאת שמע פרק ג', צואה עוברת, כגון, שהייתה שטה על פני המים, אסור לקרות כנגדה, ופי חזיר כצואה עוברת דמי. ואסור לקרות כנגדן עד שיעברו ממנו 400. דרך אגב, מישהו אמר לי פעם דבר יפה. לא יודע אם זה נכון, אבל זה דבר יפה. הוא אמר שמה הסיבה שאצל האשכנזים אומרים גוד שבס. גוד שבס זה נקרא שבת טובה. ואצל הספרדים אומרים שבת שלום. למה? גם שני האשכנזים, הגוטן, הגיטן. למה? שיהיה לך טוב, שיהיה לך טוב. למה לא תגיד שלום שלום? אז הוא אמר לי שהאשכנזים גרו במדינות שהנוצרים היו. ושם הסתובבו מלא חזירים. ופי חזיר כצועה עוברת. אז אסור להגיד שם השם. שלום זה שם של השם. אז התרגלו להגיד, אגוד שבס, שיהיה לך שבת שלום. שבת טובה, סליחה. שיהיה לך שבת טובה. אבל הספרדים היו במדינות מוסלמיות, שגם להם אסור לאכול חזיר. ממילא מה שהיה שם גמל. פי גמל זה מותר. כי הוא אוכל רק קש. הלכה ב', היה קורא והגיע למקום התינופת, לא יניח ידו על פיו ויקרא, אלא יפסיק עד שיעבור מאותו מקום. וכן הקורא, קריאת שמע, שיצתה ממנו רוח מלמטה, יפסוק עד שתכלה בעשה, כלומר הסירחון, וחוזר לקריאתו. וכן בדברי תורה יצתה רוח מחבירו, אף על פי שמפסיק לקריאת שמע, אינו פוסק לדברי תורה. הלכה ג', היה קורא קריאת שמע בבית, ונסתפק לו אם יש שם צועה או מימי רגליים, או אין שם, הרי זה מותר לקרות. היה קורא בהשפע ונסתפק לו אם יש שם צועה או אין שם, לא יקרא עד שיבדוק. שחזקת ההשפע שהוא מקום התינופת, אבל ספק מרגליים, אפילו בהשפע, מותר לקרות. מוסר, מספר שערי קדושה חלק ב' שער ד', העצבות גורמת מניעת העבודה וקיום המצוות וביטול עסק התורה וכוונת התפילה ומבטל מחשבה טובה לעבוד את השם. ידוע, מחסידים, אדמו"רים, שעצבות היא לא עבירה, אבל היא גורמת את כל העבירות שיכולות להיות בעולם.
ככה אומרים בשם אדמו"רים. והנה זה בדיוק, זה מה שכתוב כאן. והיא העצבות שער התחלת גירוי הסתת היצר הורי, אפילו אם הוא צדיק בהערותו, כי אין לו תועלת בעבודה, בהיות איסורין עליו. וגם, כי בא עליו בדרך חסידות, באמור לו, איך יעלה בדעתך הגוש שאפר עם מוות עולה להתקרב בקדושת מלכו של עולם. היצר הרע בא אל האדם שהוא עצוב, הוא בא אליו ככה בחסידות, אתה רק אדם. וכמו שכתוב, רמות להביל חוכמות, וכמו שכתוב, ואם צדקת מה תיתן לו, גם גורם את צילוק רוח הקודש מעליו, וההפך, בהיותו עובד התברך בשמחה, כמו שכתוב, עבדו את השם בשמחה, כי השמחה מוסיפה חשק רע ואהבה להידבק בו התברך. אז השמחה זה לא מצווה, אבל היא מביאה את כל המצוות, והעצבות זה לא עבירה, אבל היא מביאה את כל העבירות.